הבעת פנים שלי זה היה בכוונה. זיין, אחי! נתתי לה פה שני. אני שלישי עליתי. לא, שלישי, עליתי פה, הורדתי שני. אני לא רק עם קלאץ'. בכלל לא יודע למה נכנסתי לשביל השיבה ישר. איזה טובה היא עכשיו? כיף. בת זונה. פטרסון כבר פעמיים. מה קרה לו? זה פסיכות. נפלתי שם כמעט. אופנוע רץ לי. אתה רוצה לכוון? כן, רגע. כך. מה? זה מתועד. מתועד? גם העלייה שלך, שומעים אותך ברור. פה פטרסון בניסיון השלישי, חוויאר בניסיון השני. תכף נראה את מר פטרסון. מה אתה אומר, הוא יעלה? אני מקווה בשבילו שהוא יעלה, אם לא זה מתועד ואחרי זה יהיה לו בעיה. הוא ראה את המצלמה, הוא פתח גז. הוא ראה את המצלמה, חוויאר פה, בוא נראה אם הוא מת. פטרסון, ראית את המצלמה? עלית? גושן בניסיון השני, עלה? לא? אלו, תתעד את מי שלא מכיר את פטרסון. גרזנגר, מכה ראשונה. תתעד את פטרסון. פטרסון, האיש והאגדה. אני לא אגיד את זה פעם. חוויאר, פעם שנייה. תן! וואי! תדע לך, אתה בין הבודדים. גרזן על חוויאר, האחד והיחיד בכינויו ג'אנגו. אתה שומע? אתה בין הבודדים שנכנסו לחבורה וישר קיבלו דור ב'. בין הבודדים שנכנס לחבורה וישר קיבל דור ב'. מי זה? בסדר. מאוד מתרסק. אבל איזה טובה עכשיו העלייה. איזה למה? הוא יכול לעלות את זה? הזין שלי. למה אני אומר לך? תראה, וואו. פה שמתחיל טכנו, אמרנו. תן! איי, המניה. כל הכבוד לו. זה פעם ראשונה בהר סיני, בן אדם. מה יש לכם? בואו נראה את איתי. חבה את האופנוע, חבה. איתי, יופי. סע! איי. טוב, נחשב. עכשיו, תרים אותו, דלק. איפה זה? תרים אותו. לאט. אני יכול לעלות מפה, אני חושב. כן, תעלה על האופנוע, אני אחזיק אותך. מחזיק את האופנוע? ג'אנגו! בוא תחזיק את המצלמה. כן, אני מחזיק. בוא תעבור מפה, איתי. תחשוב אותו. כמה הנפח של הארבע פילות? 350. זה אופנוע הכי טוב פה. אופנוע בן זונה זה. לא, שלך. חוויאר. תתעד שם מקום.
תותח, אחי. כל הכבוד. מה זה?